שני, עם אהרון עבדו עם, עם האבא, עם יעקב בבנק ויוסף משה נשאר, סליחה, חיים אהרון נשאר בירושלים, יוסף משה עבר ליפו ובעצם פתח שם סניף נוסף של הבנק המשפטי ואיזשהו ניסיון. שוב, צריך לזכור שכל הקשר עם המערב, אהרון, ומכאן בעצם הם משתלבים. עכשיו, הסיבה לחתונה הזו היא מן הסתם בעיקר כלכלית, זאת אומרת, ככה אתה שומר על הנכסים בתוך המשפחה גם הוא, וגם בהקשר האישי, זאת אומרת, בהתחלה ניהל רומן עם איזשהו קבוצה, כן, וזה לא מצא כל כך חן בעיני האב, שהציע לו איזשהו סיבוב אחר על יעקב. על יעקב, נו, על זה חוסר. אז הוא הציע לו איזשהו קליר פיננטי, פיננטי. אבל הוא לא רוצה מפתח תקווה, והעיקרון נפלא שהיה לה איזשהו ייחוס, זאת אומרת, האבא שלה היה כנראה רב דגול מייסדי המזרחי במינסק. שלושים, בנו בית, ואיזה בית הם בנו? עכשיו אתם יכולים לראות כאן שטח שהיה שייך למשפחה, הסגנון כאן זה כבר אחר, זאת אומרת זה לא בנייה כבדה, אמנם זה עדיין מסופי אבן, אבל הבנייה כבר יותר קלה. המבנה הזה נבנה על ידי ניסים ולרו. אבל לא, טוב. לא, כן, הבור של ולרו. כאן כל האזור הזה, את החלק שמנציח את הצלילה של אותו רחוב, כאן זה קיים מ-1924. מה שזה עכשיו נוראים? זה מעניין, אבל אל תבניע. פרואם של משפחת ולרוב. הקטן הזה כאן, אנחנו ממש יכולים לראות אותו כאן, בסדר? ואתם יכולים לראות שכאן יש לנו בור. בסדר שזה ממש... בור של בור ולרוב. כנראה שתכנו לבנות שם איזשהו מבנה. והם לא בנו. אז נשאר כאן איזשהו בור, והושלם יותר מורחב. אז באמת אנחנו יכולים לראות כאן כאילו משפחתי שמתעד את ההיסטוריה. זה בסוג הדברים באמת שאנחנו מעניינים אותם. עכשיו, מה האירוע שיכול להיות מונצח במרכז בשנות ה-20? כך זה נראה פעם. נכנסים לאיזה כוך. לא יודעת מה קורה פה. איך אני נראה? באמת מעל הרכבת הקלה, אני חייב לציין, אני יודע שכמה עוד פסטיבלים בעמדה ברחוביו, זה פחות או יותר קצת יותר נעים. בוא נחזור עוד אחורה, בנושא של היציאה מהחומות.
ניסיתי לקיים החומות, כנראה שנות ה-50 של המאה ה-19, שיש לנו יציאה של כל מיני בודדים, יציאת קבוצות בודדים, ויש לנו מגרש שירותים שמתחילים לבנות אותו ב-1857, יציאה של בית היתומים שנלר, שבעצם שנלר יוצא איזשהו מיסיונר גרמני, שלראשונה כנראה יוצא ב-1855, אבל בית היתומים שלו מתחיל ב-1860, ומשכנות שננים גם כן ב-1860. בסדר, ובעצם יש איזושהי התפתחות איטית של יציאה מהחומות. בשנות ה-60 יש לנו הצלה של יציאה גם של משפחות ערביות עשירות, שבונים להם איזשהם בתי אחוזה בשטחים שהיו שייכים להם, בעיקר מצפון לעיר העתיקה. מי שירושלמי אולי מכיר את בית טיחו, בית טיחו זה בעצם בית של איזשהו אפנדי, איזשהו עשיר מוסדות, לדוגמה מגרש הרוסים, בתי חולים, אכסניות לצליינים, או אם הם מיסיונרים אז גם למקומיים, ולא חסרות כאן דוגמאות לדברים. ולאט לאט, בעזרת כספי החלוקה, זה קצת כספים שהם צריכים להשיג, דברים תכונות. המקרה של חיים אהרון הוא לא דוגמה יחידה, אבל אין יותר מדי דוגמאות כאלה לבנייה שהיא בנייה פרטית של אדם יחידי שבד מהעיר העתיקה. ובטח לא בשנות ה-60. זאת אומרת, מה שאנחנו נזכרים כאן זה אולי הדוגמה הראשונה ליהודי עשיר שלוקח, כלומר הוא לא היה כנראה הראשון, זאת אומרת, הוא היה מקביל אולי לנחלת שבעה מבחינת הזמן, אבל כבר בסביב 1870 אנחנו מדווחים על זה שיש את הבית של משפחת ולרו מחוץ לחומות, פחות יותר מקביל לנחלת שבעה. ורק יותר מאוחר יש עוד משפחות עשירים יהודים כמו קוקיה, חכה לראות, המבנה עצמו אגב לא על קו הרחוב עצמו אלא טקט אחד פנימה יותר, השער הסגור כאן, היום יש כאן מחסן ולצערי אין לי גם מפתחות, אבל הייתי כאן ותיקים במשפחה הזאתים שרק הם חוסים. בסדר, היה כאן חדרי משרתים. היה כאן בית כנסת, שוב, אני ניסיתי לדאוג שזה פתוח, אבל קצת מוקדם מדי היום, וקיץ. אז אם עולים כאן למעלה, אתם מוזמנים שם, אתם במחסן, אני לא בדיוק יודע, על הרחוב היה... פנדים, נכון. כאן בקצה רואים את מגרש הרוסים, וממש באופן. אנחנו נכנסים לעוד איזה סמטה. יש עוד סקרנים כמוני שמציצים לכל מרפסי אתם ירושלמים? אני גר פה קרוב, אני הייתי כבר סיור ארוך, כן. אה? כן. גר בנחלת. אני קיבוצניקי. איפה? מהדרום. איזה קיבוץ? מפלסים, אומר לך משהו? כן. כן? אתה מכיר? לא מכיר, יודע איפה זה. שים לנו שלום. Yeah,
כניסה יפה, אני אוהבת. מרבה בר... היינו פה פעם, אני חושבת. פה היינו פעם. זה החצר. כן. די מוזנחת, את האמת. היום די מוזנחת, תסתכל. ועלינו. אמרתי שכל האזור היה שייך, כל האזור שאנחנו מסתובבים הוא מרכז רוב יותר מטרסקי, היה שייך מספר סלרו, וגם האזור הזה. למעשה, המבנה הדו-קומתי הזה נבנה כנראה על ידי חיים אהרון, לא ברור בדיוק מתי, אבל מתישהו בתוך התקופה העות'מאנית, שאיזשהו בית לא המשך. קודם היינו בבניין המקורי שהוא בנה ואמרתי שמסביב הייתה חצר גדולה, ויש לנו שרתים, בורות ובור מים, אגב בור המים, או פה בורות המים כאן בגלל שהיו מאוד גדולים. יש בור מים. אז מלחמת העצמאות, המשפחה מספרת שהפקיעו להם את בורות המים. היה מחסור של מים בירושלים, ואת המים שלהם לקחו ונתנו לכל... לפי הדרך, כאילו. ככה מהזיכרונות של המשפחה מאותה תקופה. אז מסביב, שוב אני מדבר על איזה מין מצב של משפחה ככה מורחבת, אמרנו שהוא גר עם אהרון, אמא של... אלמנה של... ברגע שהילדים התחתנו, משפחה עצולה, והיו צריכים שיהיה להם עוזרי בית, אז גרו כאן כנראה בשכירות, אז יש זוג מצליח. יותר חושר היה אחד האחים, נגיד, היותר מוצלחים של חיים אהרון. גם הוא לא רצה ללמוד בנקאות, והוא נסע והלך לבקש את אישורו, את האישור של אבא שלו, והמשפחה אומרת שהוא לא, שאבא לא יישב. אבל בכל... אחרי המהפכה ברוסיה הם גם הביאו איזשהו חסם בסיפור של רצח ארלוזרוב, בעצם היה לא כל שכן שהוא גם היה נאשם, הוא אומר שאף אחד מהנאשמים לא היה לו כל קשר עם הרצח, לכן אני מוצא אותם בלתי אשמים ומזכה אותם. אז זה ככה משהו. ושוב, כפי שציינתי, הוא שיקן שם את הילדים שלו ברגע שהם יזכחו אחרי החתונה, לפני שבנו לעצמם בתים חדשים. כאן כנראה אנחנו יכולים לראות את המדרגות של המבנה הזה, זה לא מה שאנחנו רואים עכשיו, שוב, החזית כאן השתנתה והכל השתנה, אבל לפי המבנה קרקע ולפי איך זה נראה, יש לי רושם שזה צולם פחות או יותר במקום הזה. שואל רגע, הנה. היה הרבה יותר יפה. מה? בשנות ה-50 ו-60 היה הרבה יותר יפה. זה ממש פוקי יותר. כן, נכון, שינו מאוד. לימים קנה את הבית מסים ולרו, אחד הבנים, גם את הבית הזה וגם את הבית של ידו. ואת הבית של ידו הוא הרס, בנה כאן את המבנה המסחרי. ואחרי שהוא נפטר עברו לגור כאן רעייתו אשפרינה והבן יוסף ג'ולי. אותו אחד שלמד ברוקחות וברות. אתם יכולים לראות שיש די הרבה מבנים במרחב הזה של מרכז ירושלים שהיו שייכים, אולי של כמה, לא נכנסתי להיבט הזה, אבל אולי עדיין שייכים, ובעצם הם גם מתקדמים עם הזמן. המבנה הזה כבר בנו באיזשהו סגנון שהוא יותר בינלאומי שמייצן את העבר, כן, שמייצן את התקופה הבריטית.